נגיד, כף ממש, במוח הייתה ענן. נגיד, יש לו עצבות, ועצלות, וכבדות, ונרקב ממש. וזה בחינת ערך הפן. היינו, מה שאינו ידע לי שום דבר, ואינו משביע על שום ניתון ובלבול בעבודתו, רק עושה את שלו. זה בחינת ערך הפן. אין שום דבר יכול לבלבל אותו, כי לא אכפת לה, לא אכפת לשום דבר. רק עושה את שלו בעבודתו, את השם יברך. הוא תלוי בבחינת אמונה על כל זמן שיש עבודה זרה בעולם, עבור אף בעולם. עבור בעולם, זה מסת אחת. אבל על ידי אמונה שהוא הפך עבודתו, מבטל אחרון אף, וזכו לעריכת אפיים, שהוא הפך אחרון אף, אני שזכה על ידי אמונה לעריכת אפיים. על כל דבר בלבול, במילה שעובר על תפילתו בעבודתו, שיסבול הכל. שיסבול הכל ולא יתעצל, ולא יתעצל על ידי זה כלל. ותעצור רוחו, לא אכפת לכם. עד יעשה את שלו בעבודתו, ויעבור על הכל, ולא יחוש על כל הבלבולים והמיניות כלל, שכל זהו בחינת...